les foutre, hein. Oh, non, hein. מחליפים אותך? לא, אל תגידי לו, אתה עצר, אתה קיבלת, אתה חליף עכשיו? אתה לבד צריך להגיד להם, חבר'ה, אני אחראי כאן, לא אכפת לי. תגיד לו שהוא צריך את העיני בפנים, תגיד לו תעשה את זה, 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 אני לא רוצה לשאול את המצלמה ככה בכלל, זה לא בטוח, זה כבר נכון. Thank you.
Yeah.
דודי, אליהו ריקין, אחיה של אמי, שרה ריקינבקס, היה לוחם וטכנאי על המשחטת אחי אלת, שטובה ב-1967 על ידי ספינות הטילים של הצי המצרי. החלטתי להמשיך את מורשת דודי, בן לניצולי שואה, שנפל על משמרתו. אני גאה להמשיך את דרכו ולשרת בחיל הים. להמשיך ולזכור אותו כפרח צעיר, לוחם למופת שיצא אל הים ולא שב. לוחמת בהגנה אווירית. הגעתי לישראל כחיילת בודדה, אחרי ששמעתי שלוחמת במשמר הגבול, הדר כהן, קפצה על מחבל חמוש, הצילה את חברתה ונרגעה מדחירות המחבל. אותה רעות שעליה שילמה הדר בחייה, הביאה אותי לעשות עלייה, להתגייס ולהתנדב לקורס קצינים, מתוך ההכרה שכל יהודי בעולם חייב להגן על מדינת ישראל במשמרת שלו. הראית מה השחיר שם שדה קוצים ונערים שהיה עזוב בקיץ ועכשיו הוא שדה חריש. הראית מה הלובן נערי זה שדה בורחים דימותיו שוק. הייתי בן 6 כשאבא שלי נהג ברכב המשפחתי שלנו ומתוך רכב חולף שעקף אותו נורו צרורות. אבא נהרג והותיר אותנו, 5 ילדים ואימא. אבא התנדב להיות מפקד כיתת הכוננות ביישוב שלנו, בית חגי. הוא היה פרח שנקטף בשיא פריחתו. אני רואה לעצמי זכות גדולה להמשיך את דרכו כלוחם בפלסר גולני. אל תקטוף נערי, יש פרחים שבני חלוף, יש פרחים שעד אין סוף נשארים במנגינה. אל תכתוב נערי, יש פרחים שבני חלוף, יש פרחים שעד אין סוף עם המנגינה. כל בן אדם ששומע את הסיפור שלו ובאמת מבין מה הוא עשה ומה הוא הקריב, מעריץ אותו. היום נערכו הלוויותיהם של הנופלים בלבנון. רב סמל אלהד שלמה רם, בן 31 מחיפה. זה היום האחרון של המלחמה היה. זה אוכל את הלב.
ב-13 שעות לפני שהתפנו וחזרו לזה, הוא נפל. ובשמונה בערב הודיעו לי. פשוט צרחתי, רק תגידו לי שהוא חי. ואז הודיעו לי שהוא נהרג. בת 30, שרק התחתנה עם ילדה קטנה בבית, קיבלתי פתאום טייטל חדש של אלמנה, אלמנת מלחמה. כל השבעה שמענו אותה אומרת, אבא לי, כאילו, אבא שלי. הייתה בת 10 חודשים, היא לא רק התחילה לדבר, היא התחילה ללכת, קראה לו כל הזמן, אבא לי, אבא לי. הולכים לגן, פעם ראשונה, אז בוכים. חוזרים מהגן, בוכים, כל הזמן. אלה ידע שאמא בוכה זה בריא, אבל אני החלטתי שליד אלה לא בוכים, וליד אלה מספרים סיפורים שמחים, וליד אלה צוחקים שמדברים על אבא שלה, כדי שיהיה לה זיכרון טוב, והיא תגדל ותהיה ילדה בריאה. במהלך מלחמת לבנון השנייה נפצע אלעד ולא יכול היה לשוב הביתה. כשהוא נפצע והיה לו אפשרות ללכת ולצאת מלבנון והוא לא עשה, זה לא מפתיע, זה היה אלעד. הוא לא ראה את עצמו, הוא ראה את כולם מסביב. מה שהוא עשה, הוא קיבל צלש. הוא והמפקד שלו, הלל בן יהודה. אלעד קיבל צלש על רעות, אומץ וקור רוח עד חירוף נפש. הלוחם במילואים ממחלקת הסיור נסע על גבו פצועים מטיל שפגע בעמדה והוביל לוחמים אחרים למקום כינוס, ובעוד שהוא מחלץ את הפצועים מאחור, פגע טיל מונטט בלוחמים. 4 נהרגים, ובהם אלעד ומפקדו. אלוי, אני אומר, הוא היה מהנדס ומצטיין בטכניון. לב ענק. חייכן. התברכנו בילד הזה. עם שפתנית, כמו אלעד, בדיוק. היא מאוד חכמה, מאוד. היא דומה לו. וזה כיף, אני שמחה, כי זה הזיכרון שלו. כל יום כמעט שומעת סיפור חדש עליו, וכל יום אומרים לי כמה אני דומה לו, וכמה אני הוא בקטן. כמו אדם וחווה. אני רוצה שתדעי זה מכאן עד הסוף, בטוב וברע. כל שיר שיש פתאום ברדיו שמזכיר אותו, זה היה שיר שיר אהוב עליו. עד סוף העולם. אלך אחרייך עד סוף העולם. רוצה שתדעי זה מכאן עד הסוף. תשמור עלינו, תשמור בעיקר על אלה. אני מרגישה שהמחיר ששילמנו הוא לא על סתם. הוא בשביל להציל אנשים. אני בטוחה שגם אם היו שואלים את אבא שלי, מה הוא היה מעדיף? אם לא יקרה משהו, או שיקרה משהו לעשרות חיילים שהוא הציל, הוא היה אומר שיקרה לעצמו משהו. אין לי כעס. אותנו גידלו שאם יש מלחמה, אז הולכים ונלחמים, ובמלחמות מתים. אין מה לעשות. ככה אותי חינכו, ככה חינכו את אלעד. זה הערכים שאנחנו קיבלנו. זה כמו שהיום אלעד, שהיא בסך הכל בת 14, אבל היא כבר מדברת על הצבא. היא די ברור לה שהיא הולכת לקרבי, והיא הולכת להיות לוחמת, וזה מה שהיא רוצה, כי ככה, כי זאת המדינה שלנו. ובלי הצבא שלנו, המדינה שלנו הייתה קיימת. 4 שנים לפני מותו, כותב אלעד לגלית מכתב מהמילואים. גליטוש. לפני ימים מספר, בטקס יום הזיכרון, הקריאו מכתב. מין מכתב שנראה כמו נבואה שנכתבה מראש עליי. במכתב זה, שתיאר את מחשבותיי בימים אלו, כתב חייל מילואים לחברתו, גלית, על אהבתו אליה, ומצד שני, על אהבתו למדינה, והמכונות לשלם את המחיר, את המחיר היקר מכל, מחיר החיים. מכתב זה תיאר את רגשותיי, וחייל זה שהזכיר לי את עצמי איננו עוד, כשם שייתכן וגם אני אינני עוד. אני אוהב אותך. בן, לא צעיר, מלחמה ארורה, הטיל הזה, ארור. ולמה?
למה הייתי צריכה לעבור את זה? למה? תסביר לי למה ילדה בת 10 חודשים צריכה לגדול בלי אבא. זה הכל. אני יודעת שהוא עדיף שאולי לא יקרה משהו ואנחנו ניפגע, אבל אנחנו נבין את זה, אנחנו נבין למה זה קרה. אנחנו נבין שהוא עשה את זה כדי להציל 10 חיילים. זה האופי שלו. אני לא כועסת עליו. בהזכרה אחת, לפני כמה שנים, הגיע לבית הקברות אדם שלא הכרנו. הוא התבונן עלינו מרחוק ונראה טרוד במחשבות. ניגשתי אליו ושאלתי מי הוא ומה הוא עושה ליד הקבר של אבא. הוא הסתכל עליי ארוכות ואמר לי, הייתי לוחם במחלקה של אבא שלך. אחרי שנפצעתי, הייתי בטוח שהדמם שמד מוות. ואז, אבא שלך הגיע כמו מלאך ונשא אותי למקום בטוח. הוא הציל את חיי. באתי להודות לו. זה משפט שעשה איתי כל החיים. אבא הציל את חייו ונהרג. כזה היה אבא שלי, ואוהב אותו כל חיי. אני מתכבדת להזמין את יושב ראש הכנסת, יולי יואל אדלשטיין. עומר שליט, חייל בפלוגת העורב של חטיבת הנחל, נפל באסון המסוקים לפני 22 שנה. לאחר מותו נמצא בין חפציו השיר הבא. וכשנעלם נשאר רק החלל, והוא כבר לא נמצא שם. למלא את הריק, את הפער שנפער, למלא את החדר באור של אושר ושמחה, ושמחת חיים. הוא כבר לא עמנו עוד, נעלם, הוא נשאר חלל. ואנו נזכור, לא נשכח אותו ואת אותו חיוך לעולם. יהי זכרו ברוך. כשהלכת הכאב שבי קיבל שום משמעות, איך ויתרת על האושר בקלות. אם תחזור נרוץ בין הפרחים. כשהלכת איך נתת לי ליפול תהום, איך לקחת את האור אותו היום. אם תחזור אתן לך חיים, ואם אתה רואה מצאתי אהבה, גם אם זה לא אתה אני שומעת, שומעת שדרג לך. חזור אליי בבקשה. כשהלכת לא ידעתי עוד אחר יותר קרוב, מנסה ללמוד שוב מה זה לאהוב. אם תחזור גם אם זה לא אתה אני
זכריה באומל, שהיה נהדר במשך 37 שנים, ובא הביתה אל קבר ישראל. מדינת ישראל עושה ותעשה הכל כדי להשיב הביתה את בניה. ערך הרעות ומשורשי הברית שקושרת אותנו יחד כעם, כצבא וכמדינה. שחיינו וקימנו, הגיענו בזמן הזה. אין מילים אחרות. ואנחנו כולנו כאן בהתרגשות אין קץ. כן. ומחבקים את כולכם. מרגש. השנה הובא לקבר ישראל בן נוסף, שהוכרז כנעדר במשך 56 שנים. הם היו זוג צעיר נשוי בתל נוף, אחרי שהם הכירו בבית הספר בגיל 17, והיא נפרדת ממנו על המדרכה בתל נוף אחרי תקופת נישואין קצרה, ולמעשה פוגשת אותו חזרה אחרי 56 שנים. וגם עכשיו, כשאני מספר לך את זה, יש לי צמרמורת. צוות שיצא לטיסת אימונים מבית ספר לטיסה, ולמעשה פגע במהלך ניווט נמוך במים בכנרת. כשנה לאחר התאונה מצאנו את עודד, פרח הטייס, והבאנו אותו לקבר ישראל, ולמעשה את יקיר לא מצאנו. חיל האוויר אמר, אני לא יודע היום, אין לי ציוד לחפש בתנאים האלה. זאת אומרת, לא הולכים לבית קברות, אין קבר. רוניה, אחיו של יקיר נווה הנהדר, קורא לבנו בשם יקיר. יקיר, לימים הפכו טייס בחיל האוויר, עוקב לאורך שנים אחרי החיפושים בכנרת. ופעם בשנה, לאורך כל השנים האלה, יצא סבב חיפושים. לא יכול להיות שזה פה, בכנרת שלנו, הקטנה, ואנחנו לא מוצאים. אני פה כבר 12 שנה. זה מעין סוג של משפחה, אתה יודע, כולם פה כבר המון שנים. כולנו למען המטרה הזאת, אתה יודע. העיקר שנמסר אותו כבר. אנחנו לא מיואשים, לא מתייאשים, אנחנו מלאי תקווה, ואני בטוח שאנחנו קרובים מאוד מאוד יותר מאי פעם למקום. אם לא עכשיו, אז בפעם הבאה, ואנחנו נמשיך ונחפש. מצאנו שעון שלו, מצאנו אקדח שלו, מצאנו הרבה פריטים, ושרידיו לא מצאנו. אני באופן אישי פוגש את האירוע הזה כשהייתי ראש להק אוויר, מופקד על נושא איתור הנעדרים, גייסנו טכנולוגיה אזרחית, ובאמצעות הטכנולוגיה הזאת למעשה הצלחנו להגיע לשרידים של יקיר. כאילו לא היה ברוח הנושבת מן היה. רוניה מתבשר על מציאת השרידים של האח הנעדר מזה 56 שנים. כשבאנו לבשר לו, אני לא ראיתי אותו ככה אף פעם, וזה היה מאוד מאוד מרגש. יקיר נווה, הטייס הנהדר, מובל לקבר ישראל. רוח הנושבת מן היד. טקס צבאי מלא, הוא מרגש בפני עצמו, עם מטחי כבוד, עם ארון, עם קבר. זה משהו שהוא בלתי נתפס עבורנו. אהבתו המיוחדת במינה. היה טייס מצוין, כך אומרים. ילד צנום, מנהיג ברוחו, בעל אומץ לב. עזר ויצמן אמר שהאובדן שלו הוא גדול מאוד מאחר שהוא ראה בו פוטנציאל פיקודי עד לרמות הגבוהות ביותר, נגיד עד למפקד חיל האוויר אפילו. יש ברמת גן גם על שמו, מאוד יפה. יישוב בשומרון שקרוי על שמו, ספרייה שקרוי על שמו. קרוב משפחה שמגיע לקבר להניח עכשיו פרח עליו. יש בזה משהו אחר מאשר להניח
פרח על אבן בהר הרצל של מציינת לזכרו של חלל שמקום קבורתו לא נודע. המסע הסתיים, וזה מסע של 56.5 שנים. התרגשות מאוד מאוד גדולה. אני חושב, הקלה מאוד גדולה. כן, מרגש מאוד. נסעת לחפש רחוק מכאן ואני מחכה לך. טייס שיוצא למשימה, ואם חס וחלילה הוא נופל, אנחנו נעשה הכל כדי לבוא ולחלץ אותו משם. אני אומר את זה גם מניסיוני המבצעי כטייס. אין דבר כזה, חייל לא יישאר בשטח מה שלא יהיה. תחושה שניטעת עמוק עמוק בלב של הלוחמים, שיודעים שצבא שלם ומדינה שלמה עומדים מאחורה ויעשו כל מה שנדרש כדי למצוא אותם. ויש לנו עוד מעל 20 נעדרים בחיל האוויר שאנחנו ממשיכים ומחפשים אותם. תמצאו? אני מניח שאת חלקם אנחנו נמצא. לא מבטרים. לא מבטרים. כי ראות שכזאת לעולם, כן, לא תיתן את ליבנו לשכוח. יחכו לך. שמי דן, ואני בנו של יקיר, שנקרא על שם דודו, יקיר נווה. לא הכרתי את יקיר נווה, אבל גדלתי על מורשתו, על הערכים של להיות אדם טוב, להצטיין, לעשות הכל למען המדינה שלך וביטחונה. לפני הגיוס, על פי מורשת המשפחה, התנדבתי לקורס טייס. לצערי, עקב פציעה עוד בשלב המיונים, נאלצתי לעזוב, וכיום אני משרת שירות משמעותי ביחידה אחרת. אני גאה לשרת בצהל כזה, במדינה כזאת, שלא מפקירה את בניה, לוחמיה לעולם, ותעשה הכל כדי להשיב את בניה הביתה. אני מתכבד להזמין את ראש הממשלה ושר הביטחון, מר בנימין נתניהו. טל מעליגון כתבה את שירה ארץ צבי אחר מבצע יונתן לשחרור החטופים באנטבה, בו נפל אחי יונתן, יוני, מפקד סיירת מטכ"ל. בחצי הלילה הם קמו והיכו בקצה העולם. כבני רשף חשו הרחיקו עוף להשיב את כבוד האדם. אל ארץ צבי, אל דבש שדותיה, אל הכרמל והמדבר, אל עם אשר לא יחשה, שאת בניו לא יפקיר לזר. לפני שישה שבועות שהחזרנו הביתה את שחריה ברמל, אחד מבנינו, לקבר ישראל, רבים מאוד מהאזרחים הזכירו את השורה העוצמתית הזאת, כמו גם כשמצאנו את יקיר נווה, זיכרונו לברכה. אל ארץ צבי שבהריה פועמת עיר מדור לדור, אל ארץ אם לטבורה, קשורים בניה בטוב וברע. בחצי הלילה עוברת בשדותינו רוח שרב, ערבה אילמת תרכין אז ראש, על אשר עם שחר לא שב. אל ארץ צבי שדמעותיה נושרות על שדה חמניות, שיצבונה וססונה הם שתי וערב בבגד יומה. לאחר שנים תלמה הוסיפה עוד בית לשיר לזכרו של רב סרן רועי קליין, זיכרונו לברכה, קצין גולני שנפל במלחמת לבנון השנייה. בעיניי, השיר הזה מבטא את שרשרת הגבורה וההקרבה של מגיני ארצנו. כשהפציע שחר באופל, הוא חילץ פצוע מאש,
כשהושלח רימון בגופו שוחח, להציל חיים הוא ביקש. אז ארץ צבי את דימותיה, אל מול קידוש השם כבשה, וכשקרא שמה ישראל, הרוח חרש את שמו נשא. רואי השם ישמור עליך, אטום דרכיך על עוזך, על ארץ צבי שנשמתך, שזורה לנצח בבגד יומה.
זוכר את הרימונים שנזרקו, אני זוכר את הכדורים שפגעו בי ובכלל שהיו בי כל החדר. אני זוכר את הנשימות של אח שלי שהיה לידי, את האח שלי הקטן שצרח עד שהמחבל ירה בו. את כל זה אני זוכר, ואני כנראה לעולם לא אשכח. ראינו טלוויזיה בעצם, הטלוויזיה הייתה מולנו. אני ישבתי על הרצפה, אחי קטן מימיני, זה בדיוק הרגע שהמחבל נכנס. אני מקבל בביפר הודעה על אירוע ביתמר, כי נהג אמבולנס של הגזרה שם, תגיע מהר, יש הרוגים ופצועים. באיזשהו מקום בלב הרגשתי פה שזה הבית שלי. הייתי בהרבה פיגועים כפרמדיק. כשזה מגיע אליך, כמה שאתה ראית, אתה לא מוכן לזה. חבל תאמר! שעה 9 לערך חדר המחבל איתמר, חמוש ברובי קלצ'ניקו ורימונים, פנה לבית משפחת שבו. שם היו באותה שעה רחל האם וחמישה מילדיה. מסע הרצח החל. המחבל יורד תחילה בילדים נריה צבי ואבישי והורג אותם. אחר כך ברחל האם שרצה למקום. בחילופי אש נהרג יוסי טוויטו, מפקד כיתת הכוננות ביישוב שמנסה לסייע. עצרתי את הרכב במקום מסוים, ורצתי לכיוון הבית, והחיילים השכיבו אותי כי המחבל ירה מהחלון. הוא נכנס ונעמד בעצם בכניסה לחדר עם הרובה שלו, אז אני ממש הסתכלתי לו בעיניים וממש לשבריר שנייה, והשבריר שנייה הזה זה נחרט לי במוח, אני זוכר את הפנים שלו עד היום. הוא רוקן רק בחדר שלנו בסביבות החמש מחסניות. אני עצמתי עיניים בסופו של דבר, אני התחזיתי למת שהייתי על הרצפה. הוא בעט לי ביד כדי לראות אם אני חי. ובאמת באינסטינקט של שנייה לא הגבתי, וכל תגובה אחרת כנראה הייתה מביאה למוות שלי. ובסופו של דבר זה הציל לי את החיים. ואז התחילו להוציא גופות, מוציאים מהחלון, ואתה רץ ומסתכל, עוד אחד ועוד אחד. אתה לא מבין מי נשאר, מי לא נשאר. איפה רחל, איפה כל הילדים? עם שבעה ילדים זה... הוציאו את אביה על הידיים פצועה, רצתי אליה גם. הוציאו את הגופות, אבל היה חסר לי אחד. ואז אמרתי להם, רגע, אבל אבישי חסר לי, תוציא אותו. הבית מתחיל לעלות באש. ואז הוציאו את רחל, תפסו אותי, כאילו, שניים שם, סובבו אותי, לא עם הפנים לכיוון הבית, כדי שאני לא אראה. ואז הם אמרו לי, אתה מסוגל לראות, אשתך גם הלכה. ישבתי ליד רחל וצביקה, ולא יודע, רץ לך... כל החיים, כל ה-19 שנה נשואים, ואתה מרים את השמיכה ואתה רואה את המבט שלהם בפנים, ואתה... תשמע, זה... כשהייתי מחוץ הבא, פתאום אני מרגיש רוח כזאת קלה על הפנים, ואני לא מבין איפה, כאילו, מה קורה. אני פותח את העיניים, זה היה פעם השנייה שפתחתי את העיניים. ואז אני בעצם רואה את השמיים. ראיתי מצב אנוש, ובאמת נאבקו על החיים שלי במשך כמה ימים טובים בבית חולים. כשהתעוררתי, השאלה הראשונה ששאלתי זה מה עם אמא שלי ומה עם אחים שלי. האב בועז שבו גילה היום בפעם הראשונה לבנו הפצוע עשהאל, שאימו ושלושת אחיו נרצחו. הוא עוד לא יודע אפילו על הקטיעה ברגל. ואני בן 9, כן? פשוט הרגשתי שאני... לא ראיתי עתיד, כאילו, באותו רגע, לא ראיתי שום דרך לקום או זה. אמרתי לעצמי, אני, כאילו, לא נשאר כלום, אתה מבין? הבית שלנו נשרף. אז גם כל הזיכרונות וכל התמונות וכל האלבומים, הכל נשרף. ולא נשאר לנו שום דבר. חרבה עליך עולמך, ואז אתה מבין, אני מרגיש תחושה מוזרה, אני מרים את השמיכה. אני רואה כף רגל אחת. אין לי כבר נמוך יותר לאן לרדת, אתה מבין? כביש ישן, שביל בגן, עץ ובית. אבא כאן, אמא שם, כאן נשארתי. המחשבה הזאת של כל פעם שרחל מסתכלת עליך בילדים, נותנת לך, כן, אתה תעשה את הדבר הכי טוב. אמרתי, רגע, בשבילהם, אני עכשיו קם. בחצי שנה הראשונה שהייתי בבית חולים, אני דיברתי רק עם אבא שלי. אבא שלי הוא מה שנשאר לי, ואני, כאילו זה, אני צמוד אליו, אתה מבין? זה כמו איזה גזל קטן שנפצע וזוכה ליד אמא שלו, אז ככה אני הרגשתי. מה שהייתי פעם מזמן, מה שעכשיו
ילדות נשכחה. הקברים זה משהו, המקום הכי קדוש שלנו, של המשפחה. היה לנו גם חשוב שהם יהיו באיתמר, גם אחד ליד השני, שישמרו אחד על השני. מי נשאר, מי עבר, מי עודנו? אמא שלי הייתה, כמו שכתוב במצבה, אישה עם לב רחב. נרי הכי גדול הוא היה ועוזר לכולם, והיה תמיד מאשרה איזושהי אווירה נעימה. צביקה היה מתקתק את הכל, והיה חרוץ מאוד, והיה תותח בכל מה שהוא עושה. אבישי היה הפרח שלנו, אבישי היה בן 5. מה שעכשיו ילדות נשכחת. עם אחים שלי בעצם היו איתי בחדר והם נרצחו ואני שרדתי, אז אני חייב להמשיך, אני חייב לי, גם בשבילם, גם בשביל אמא שלי. ואם אני אעצור ובעצם אני אחשוב על דברים כאלה ואני אעשה משהו לעצמי, אז למה נשארתי בחיים בסוף של דבר? זה מה שאמרתי לעצמי כל הזמן, כאילו, אתה חייב להמשיך. הייתי בתחרות השחייה הראשונה שלי. הייתי ילד קטן, חמוד. זאת הייתה המדליה הראשונה שלי שזכיתי אי פעם. אני לא אשכח את זה, אמרתי לעצמי, זה בשביל המשפחה שלי. משפחה שעברנו טרור מאוד מאוד קשה. לצערנו יש עוד משפחות שעברו דברים קשים, אבל מה שאני חושב שבסופו של דבר רואים, אנחנו שומעים את זה הרבה, ואני שמח שאנחנו שומעים את זה, זה התקומה, זה באמת איך כולנו קמים בסופו של דבר. עשהאל שבר שיאים רבים בשחייה, הוא הגיע להיות סגן אלוף אירופה לגילו. הוא עזב את השחייה ועבר לכדורסל. כיום הוא שחקן מוביל בנבחרת ישראל בכדורסל לכיסאות גלגלים. החלום שלי הכי גדול זה להגיע לאולימפיאדה. אני מקווה מאוד שאני אגיע עם הכדורסל, זה כבר לא רק תלוי בי, זה כבר כל הנבחרת. החלום שלי השני זה להיות מאושר. אני לא שונא אף אחד. אני גם יודע כל המשפחה שלי, אנחנו לא שונאים אף אחד. ואני חושב שזה המסר הכי חשוב בכלל לאנשים, להבין שאנחנו כולנו שווים, אנחנו רוצים לחיות טוב, ואני מאמין שזאת הדרך לשינוי, מתחיל בחינוך. זה למה אני הלכתי ללמוד מורה לחינוך גופני. אני מאוד רוצה לעבוד עם ילדים, להתחיל בחינוך. ההרצאות שאני עושה, אני עובד בעיקר עם בתי ספר, כי שם אני מאמין שיש לי את ההשפעה הכי גדולה, ואני מאמין, אם נחיה בשלום, אנחנו יכולים להיות המדינה הכי טובה בעולם. בסופו של דבר, אני מאמין שנצליח להגיע לשם. ילדות נשכחה. אחרי הפיגוע, הייתי בטוח שנשארו לי בחיים רק אבא ושלושה אחים. אבל עם הזמן למדתי שיש לי עם שלם, שהוא איתי בכל מקום, בבית הספר, בשיקום, ביישוב, ונבחרת ישראל וכדורסל לכיסאות גלגלים. יש עם שלם שמחבק אותי, אותנו, המשפחות השכולות. עם החיבוק הזה קל יותר להיכנס שוב למעגל החיים, וביחד עם העצב והכאב, לחוות שוב רגעים של שמחה, הישגים ועוצמה. הווייתם של אמא והאחים תישאר אצלי לעולם, חלק מגופי, חלק מנפשי. אבל גם מדינת ישראל עם היד המושטת וחום האנשים שמסביב נותנת את הכוח ובונה את העצומות הנפש ואת הנחישות לפסוע צעד אחר צעד לחיים שלמים. אני מתכבד להזמין את שר הרווחה והשירותים החברתיים מר חיים כץ. בבקשה. אברהם חלפי, תחילה בוכים. תחילה בוכים, אחר כך הבכי מתאבן,
אחר כך זוכרים דבר אחד ויחיד, את נפילת הבן. ואין אומרים דבר, או מדברים על גשם, ועל מה נשמע, ועל משהו עוד, ועוד על משהו, והאוזן, בין קולות ישמע, ושותקים, וקמים מהכיסא, ויושבים, וקמים, ושוב, ויודעים דבר אחד ויחיד, הוא לא ישוב. מסתובב בעיר הישנה ורעש בא מכל פינה, אני מכיר כבר, מכיר כבר את דרכי, הדרך אל שער הרחמים. לא מביט סביב, לא מקשיב, איש חולם אני, כך היה תמיד. אבל מכיר כבר, מכיר כבר את דרכי, הדרך אל שער הרחמים. השלטים מעל החנויות משקיפים על החומות, בתוך ליבי יש צעקה וגדולה, אמרו לי את שער החמים. זה דרך אגב הדברים המרגשים והמיוחדים של יום הזיכרון, שאני פוגשת כל הזמן אנשים שבאים לא כי הם צריכים, שבאים כי הם רוצים רגע פיסה מאייל ולזכור אותו ולספר לנו ולשתף אותנו, וזה כל כך מרגש, כל כך מרגש. שלום. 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 אייל לא ייעלם לעולם.
כי איך אפשר להסביר ש-17 שנים אחרי מותו מתאספים לוחמי יחידת דובדבן שהיו לידו בפעולה ההיא בביתה של שיר על מנתו וחושן ביתו שהייתה בת 7 חודשים כשנפל אביה. אנחנו התחברנו ברמה כזאת שהם יותר קרובים אליי מהאחים שלי, זאת אומרת, אני מוכן להפקיד את החיים שלי בשבילם, ואני יודע שזה גם הפוך, וככה זה היה וככה זה תמיד יהיה. אני עוד שם. כאילו פברואר זה חודש בלתי נסבל. אנחנו נערכים למבצע שבעצם כל יחידת דובדבן משתתפת בו, שזה אירוע די נדיר. היה לילה נורא קר, הוא יושב כולו ככה דרוך, מוביל את הכוח. הכל היה בוץ ורטוב. אייל איכשהו הגיע להיות לידי, הוא מושך אותי, ואנחנו עולים, ואני מושך אותו. הייתה לו יד מאוד גדולה, מאוד חמה, וכל פעם שהוא משך אותי, הוא חייך איזה חיוך טבעי, אמיתי. אנחנו רצים לבית ובעצם מקטרים אותו מהר מאוד. צרורות מעל הראש, צרורות מעל הראש. הוא מביאים D9, מתחיל להרוס את הבית. אנחנו תופסים את המבוקש, ובזמן שה-D9 עובד, אנחנו מתחקרים אותו. אייל עומד עם גבו לחומה, חומה עבה מאוד וגבוהה. החומה מקבלת מכה בצד הזה, והיא מתנדנדת. צרחנו, אייל! החומה נופלת על אייל, והוא נקבר תחתיה. התחילו צעקות של בואו לעזור, כי היה להרים ממנו את החומה בעצם. אני צריך להרים את מפקד היחידה, שבכלל לא ידעתי שהוא נהרג, משהו שילווה אותי לכל החיים. בכיתי שם בצד, אפילו לא הבנתי למה אני בוכה. כל אחד מטפל בעצמו, כל אחד בדרך אחרת, ובעצם זה שהיינו ביחד בסיטואציות האלה, זה מה שנותן לנו גם את הכוח וגם את החיבור. מבצע עם לחימה בכמה יעדים בו זמנית, והיחידה בפיקודו של אייל ביצעה עבודה מצוינת. ובסופו של דבר, יש הרוג אחד ליחידה, הרוג הזה הוא מפקד היחידה. זה כמו רעידת אדמה כמעט, שפתאום מגיעה, ואתה לא יכול לצפות אותה. על הדרך היורדת מן הכפר, בין עצי העלונים והאלה, נשארו עוד בוודאי צעדיי ועקבותיי. תראה, אייל היה דמות מאוד מאוד משמעותית בשבילנו. הרבה שנים הלכתי עם התחושה של היד שלו אצלי ביד, והחיוך, והיום זה כל יום זיכרון, זה. השאיפה שלו למצוינות והדרישה שלו מאיתנו להיות מצוינים היא דבר שילווה אותי תמיד. מדינת ישראל הפסידה היום, בשנת 2019, אלוף פולט בשולחן המטה הכללי של צה"ל, אדם שבוודאי היה מועמד לרמטכ"לות. ואני עוברת ואני זוכרת כל מה שהשארתי שם. אני זוכר שנכנסתי לבית, ושם בעצם ישבנו וסיפרתי את כל מה שקרה מההתחלה עד הסוף. לא דמיינתי את זה אף פעם. הדבר היחיד שגרם לי לקום ולתפקד נורמלי זה חושן. כי אין ברירה. כי אתה לא יכול לא לקום לדבר הזה, וכי זה ברור שחייבים לתפקד, כי אי אפשר, מה, עכשיו גם האמא שלה תתרסק בעין אבא, אז אי אפשר שלא. וזה הציל אותי, כי גם לא הסכמתי לבכות לידה, כי היה לי בראש שזה בטוח ישפיע עליה. ברגע חולף או בגשם שוטף, מי יודע, מי יודע. מה שהיה זוי זה שקצת אחרי השבעה התחילה להגיד אבא. זו הייתה המילה הראשונה שהיא אמרה, ממש בהתחלה. לאבד את החבר שלי, את הבן זוג שלי, את האבא של הילדה שלי. זה היה הכל בשבילי, הוא היה. אני חושבת שלחושן לאורך השנים זה משהו שמתעצם, שהיא לא חוותה אותו, שהיא לא גדלה בבית נורמלי, עם אבא כזה, כמו שהוא היה יכול להיות. אז לחכות לתשובות ולמצוא סיבה.
אמא כזה אומרת שאני דומה לה בכל מיני דברים. אז כאילו נגיד סתם אני קושרת צרכים, ואז פתאום היא אומרת, יו, כאילו ראיתי את אבא שלך עכשיו, שמדברים עליו. אז זה כאילו צף, זה הרבה סיפורים. ואז כאילו מגיעה אכזבה שאתה כאילו שומע משהו, אבל אתה לא יודע מה זה, אתה לא באמת יודע אם זה נכון. אתה שומע ואתה באמת מרגיש את זה, כי הרבה אנשים מדברים על זה כל הזמן, ואומרים כמה בן אדם טוב הוא היה, וכמה... את כל המעלות שהיה לו. אבא היה ספורטאי ומנהיג, וסוחף את כולם אחריו, ואוהב לתרום ולתת. ובאמת אני קיבלתי את ה... את ה... את ככה. מתאמנת 5 פעמים בשבוע, זה אהבה הכי גדולה שלי, שזה ממש קיבלתי ממנו. ולהנהיג אחריי ולסחוף, באמת, אם אני עושה משהו, אז את 100%. מבחינתו להגן על הארץ הזאת, זה... זה הכל. בלי סיסמות, באמת, על מוות. נכנסתי לבית וראיתי אותך בת 13, והתחלתי לבכות, כי הבנתי שהוא לא היה איתך כל החיים. ולי בתור אבא זה היה בלתי נתפס שככה את גדלת, כאילו. וזהו. מביתו של אייל נוסעת החבורה להיכל הזיכרון בירושלים. הם מחפשים את הלבנה שנושאת את שמו. עד היום יש לי מה שנקרא מועקה כזאת בלב, שאני תמיד לוקח ואני אומר וואלה, בדלק. כשאני רואה את חושן, יש את אייל, רואים את אייל. כמה שהזמן עובר, בשבילי אייל הוא דמות מאוד קיימת. ועוד סיפור ששמעה שיר לראשונה מאחד הלוחמים, שי בן שושן, שהיה שם בקרב ההוא ונפצע קשה, ופונה לבית החולים קצת לפני נפילת מפקדו, אייל. הוא הפך אותי גם ללוחם יותר טוב, לבן אדם יותר טוב. דיברנו על תואר המידות ותואר הנשק, שזה היה הדבר שהכי חשוב לו. ואמרתי, מה אני יכול לעשות משהו אחר? קצת להיות דומה לו, קצת לקחת מערכים שלו. ואז הלהקה של שלווה קמה, בעקבות הדבר הזה, בשיחה הראשונה שהייתה בשלווה. זה היה על אייל וייס. נוצר פה משהו שהוא מאוד גדול ושינוי חברתי מאוד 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 גדול, כי אני קיבלתי את זה מאייל. ואני אומר לך, תודה. זה מאוד מאוד חשוב לי, ואני באמת באמת אוהב אותך. עוד ניצב הבית בין עצי הזית, רוח במין הים. ואני עוברת, אני זוכרת, חווים חרש חרש את הרוח עובר על הסף עננים מלכים על הדרך כבר שנה לא הרגשנו כמעט איך חלפו הזמנים בשדותינו כבר שנה ונותר מרבים שאינם כבר בינינו אך נזכור את כולם את יפי הבלורית והתואר כי ראות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח אהבה מקודשת בדם תשובי לב
חרבם את חייך הותירו לזכר ונזכור תשובי בינינו נפרוח אהבה מקודשת בדם את תשובי בינינו נפרוח כשצלצל אליי במה המופע שרים לזכרם רוני אבירם ושאל אותי מה הקשר בין להקת שלווה ליום הזיכרון. חסרה בי פעימה בלב. ידעתי שאנחנו חייבים להשתתף בערב כזה למען אייל, שממנו ספקתי את הערכים לתרום, את הרעות, את האהבה לאדם באשר הוא אדם. מפקד טוב ומפקד שאת אישיותו אתה נושא איתך כל חייך. כזה היה אייל. אני מתכבד להזמין את ראש המטה הכללי, רב אלוף, אביב כוכבי. תפילה חיים גורי. הווה ברכה לנערים כי באה העת. ראה אותם שותקים ונכונים, ועיניהם דולקות. ראה יורד הערב, רוח בצמרות, האורן מרתט. קרב יהיה הלילה, והמה מעטים מאוד. ברכם כי באה העת, כוכבים מוצטו, ומחנות רבים נאספים מעבר. מי יראה אור יום, מי נפל ומת. הניצחון או עם תבוסה וקבר. ברכם, ברך יוצאי למלחמה. ברך נשקם לבל יחתי, ברך ביתם. ברך את זה העם, את נעריו ולוחמיו, עד קרב איתם. הנה יצאו שקטים, וצעדם עובד, ועלתה כבדה ולילה בהרים. ברכם, כי באה עת, הווה ברכה לנערים. שלושה נרצחים בפיגוע הקשה בהר אדר הבוקר, מחבל יוצא מביתו, חמוש בהיתר עבודה, אקדח ותרוץ לרצוח יהודים במקום שבו עבד במשך שנים, במקום שבו ראו בו ידיד. בפיגוע נרצחו המאבטחים אור אריש מהר אדר, יוסף עותמן מאבו גוש ולוחם מג"ב סלומון גבריה מבאר יעקב. לאור הייתה תעוזה, הוא היה אמיץ, גיבור אמיתי, נלחם איתו בידיים, הוריד אותו לרצפה, כמו אריה נלחם איתו. הנעתי את הרכב, הטסתי לכיוון הר אדר, היה לי הרגשה שזה הבן שלי. אני לא מתאר לעצמי עם אותו מחבל רוצח הזה, אני נכנס מרחק של 100 מטר, שם בית ספר וגני ילדים, איזה טבח יכל להיות, כי הייתה לו מחסנית ועוד סכין. זה הגורל שלו. זה הגורל שלו, זה הגורל שלכם. מה נאמר ומה נדבר כשאנחנו יושבים מולנו. בגוף שלהם הגנו על הנכדים של הרבה אנשים, ביניהם גם הנכד שלי. מנו את זה בחיים שלהם. אחי ושני המאבטחים שנרדו. לוחמת מג"ב חיסלה את המחבל. במפגש מרגש ביחד עם משפחות הנופלים, היא מסבירה מה אירע שם בדיוק. זה הריתי בו עד שהוא נפל. כשאתה נעול על המטרה, אז אתה לא...
אתה רק רוצה להוריד אותו. סלמון גבריה וזהבה סמואל קיבלו את איתור המופת וצלש המפכ"ל על תפקודם באירוע. היה צחיק עליי, לא היה מאמין שהייתי עוברת למג"ב בחיים. צחיק מגאווה. הוא אמר לי כאילו שהוא גאה בי. שאני נמצאת איפה שאני נמצאת עכשיו. שלמה העביר את השרביט אליי. להיות אחראית על המשפחה. זה התמונה שלו. זה בעצם החדר שלו. פה... פה הוא ישן, פה אני. מה הוא היה בשבילך? הכל, הכל. חבר, אח, אבא, אמא, הכל. מאז שאור הלך... האור הלך לנו. אין שמחה בבית, אין. העצב הוא תמידי. מאוד מאוד קשה, במיוחד בימי שישי, שבת, חגי. עכשיו עבדנו את ליל הסדר עם כיסא ריק. ואור לא היה. מאז זה קרה, אני קמה והולכת וחוזרת. כמו כולם, חוץ מזה, אני לא יודעת את עצמי. אני מדברת איתכם כמו נראית בן אדם. אבל מבפנים, זה קשה, זה לא קרה. שמי פסיקה גבריה. הלכתי בדרכו של סולומון אחי. התגייסתי למג"ב, ועכשיו אני רכזת את הישירות. אני יודעת מה זה כאב ומה זה שכול. אני אחות שכולה, שתזכור תמיד את אחיה, אבל גם תזכור תמיד כמה ילדים הוא וחבריו הצילו כשמנעו מהמחבל להיכנס. שמי זהבה. הייתי ליד סולומון בדקות האחרונות לחייו. ירינו במחבל ועשינו את מה שמצופה מאיתנו. אם לא היינו פועלים כפי שפעלנו, המחבל היה חודר ליישוב, והאירוע היה קשה יותר. קיבלנו שנינו איתור ממפכ"ל המשטרה. סלי לא איתנו, אבל אצלי בלב, הוא יהיה לעולם. מתוך שותפות גורל ומתוך רעות. אני מתכבדת להזמין את ממלא מקום המפקח הכללי של משטרת ישראל. ניתב מוטי כהן, בבקשה. השיר נכתב זכרו של קצין המשטרה רב פקד אלי אברהם, זיכרונו לברכה, מפקדה הראשון של יחידת המסתערבים איו"ש, שנהרג בקרב עם מחבלים בג'נין, ובן 29 בנופלו. את השיר כתב אורן ביטון, שנלחם עמו בקרב האחרון על חייו. ברשת הקשר נקרא אלי אביר 21. הבטחת שתחזור אליי, אביר יקר שלי. הבטחת שתחזור, אבל הגורל רצה אותך. אביר יקר שלי, כל סמטה ורחוב הם הבית שלך. שם, בעיר המדממת, אתה הבטחת שתחזור. עמוק שם נמצאת דמותך, מנותקת ממציאות. רחוק נשארת שם לנצח. אתה פיתן מאשר, אתה קופץ ראשון. אני הולך שבי אחריך, יחד גג, צעד לצעד, בחדר, מדרגות, בתוך מבנה, חושך מוחלט. בכי, ילדה קטנה, מציאות של מלחמה. עמוק שם נמצאת דמותך. אלי, חזור אליי. אנחנו שנינו מאותו הכפר, אותה קומה, אותה בלורית שיער, אותו חיתוך דיבור, מה יש לומר? הן, אנחנו מאותו הכפר. אנחנו שנינו מאותו הכפר,
שדה ירוק, חצינו עד הצבא. בערב שבנו יחד לכיכר, כי אנחנו מאותו הכפר. ובלילות שישי, כשרוח חמישי, בצמרות שחורות עובר, אז אני אותך זוכר. תמיד בפרדסים ובשדרות אהבנו את אותן הנערות, אבל תמיד אמרנו אי דבר, זה הכל נשאר בתוך הכפר. ברחנו אל אותם המקומות, לחמנו בשלוש המלחמות, זכרנו על קוצים ועל דרדר, אבל שבנו יחד אל הכפר. ובלילות שישי, כשרוח חמישי, בצמרות שחורות עובר, אז אני אותך זוכר. אני זוכר בקרב שלא נגמר, פתאום ראיתי איך אתה נשבע, וכשעלה השחר מנהר, אז אותך הבאתי אל הכפר. אתה רואה, אנחנו כאן בכפר, כמעט הכל נשאר אותו דבר. בתוך שדה ירוק אני עובר, ואתה מעבר לגדר. ובלילות שישי, בצמרות שחורות עובר, אז אני אותך זוכר. אנחנו שנינו מאותו הכפר. כמעט יממה שלמה נלחמים הרופאים על חייהם של שירה אישרן ושל בנה התינוק שנפגעו קשה מאוד בפיגוע ירי בצומת אופרה. אני קלטתי ישר שזה פיגוע. אנשים התחילו לצרוק וראיתי נטזים מהכביש. אני אמורה לקום, אני אמורה לרוץ, אני אמורה להתחבא מאחורי הבטונדו. לא, פשוט לא ידעתי מה לעשות, כאילו. וראיתי את עמיחי רץ לכיוון, ותוך שנייה הוא קולט שאני לא נמצאת בכל האנשים שרצים, והוא צורך, שירה, שירה, שירה. אני רואה אותו מתקרב ככה אליי, ואז הוא כאילו חיפה עליי ככה עם הגוף שלו. נעו לי שלושה כדורים ברגל. פשוט זה כל כך מהיר, זה כזה שוק, אתה לא... מה קורה כאן, איך זה... מגן דבים, פיגוע בצומת אופרה, צומת אופרה, את שומעת שם הירי? תביאו מהר אמבולנס, נראה לי לפצועים. תמונה הבאה שאני זוכרת, זה מלא אנשים עומדים מעליי. רואים אישה בהיריון, הייתי יחסית גדולה להיריון. כל פרט הוא ממש נצרב בזיכרון. העלו אותי על האמבולנס,
לא חשבתי שבכלל אני בסכנה, לא חשבתי שאני הולכת למות, לא חשבתי שאני במצב אנוש, כאילו בכלל לא. אני מבחינתי תפקעתי, הבנתי שנפגעתי, פחדתי מאוד על התינוק. והקשר כאילו קורה אישה בריון, בת 21, מצב קריטי לא יציב, מצב קריטי לא יציב, ככה. כמה זמן במצבך היית יכולה להזיק מעמד? 3-4 דקות. זה הרמה שהרופא אמר. שם שלולית ענקית של דם. הכדור נכנס מהירך. בעצם עובר את ה... חותך את העורק הראשי, את הווריד הראשי, ובעצם מתפוצץ החוצה מהבטן. אנא אדון כל הבריות, ענני כי אני אליך עיני תלויות. אנא בורא אני בשפתיים, ענני כי אני אליך שיתחתי כפיים. הפיגוע היה בראשון בלילה, שלישי בערב התעוררתי. לקח לי זמן לקלוט איפה אני ומה קורה, ואני אומרת להם מה עם התינוק, והם אומרים לי, מצב לא פשוט, זה צריך הרבה תפילות. הוא נפגע בצורה מאוד מאוד קשה, לא היה לו חמצן המון המון זמן, והסיכויים שהוא ישרוד הם מאוד קלושים. ואתה מקווה, כאילו אתה מקווה שיקרה איזשהו נס, נס, עוד נס, כאילו, כאילו לא קרו כבר מספיק. תהיו לנו ביחד. הם אמרו לי, את רוצה ללכת לראות אותו, את מרגישה שאת מוכנה, היא יכולה. ואמרתי כן. היא מחוברת לכל הצינורות, לכל הזה, הביאו אותה עם איתה לשם. מילאו אותנו ביחד, להיפרד ממנו, ו... כמה שעות אחרי זה, ממש, זה היה באותו יום, אז פשוט הודיעו לנו ש... זהו. אביעד ישראל, בן שירה יעל ועמיחי ישי, לך לשלום ונוח על משכבך בשלום. אוהבים אותך מאוד, ותודה רבה על שלושת ימי המתנה. יהי זכרך ברוך. עם שהוא משפחה, זה מדהים. האהבה שקיבלנו, גם מחול, זה משהו לא, לא ברור, כאילו, לא מובן. זה... אנשים מכירים את הסיפור מחול, אנשים שלחו על מכתבים מחול, אנשים באו לבקר מחול, כאילו, וזה באמת מנחם. כשחווים כזה עומק של כאב, אני בטוחה ב-100% שגם לחווה כזה עומק של שמחה. כאילו, זה ברור לי. אפשר להמשיך בחיוך, חיוך ענק, ו... זהו. יום הזיכרון הוא יום של כאב משותף, שחושף את האחדות העמוקה, השורשית הזאת, שיש בין כל עם ישראל בעבר, בהווה, וגם יהיה בעתיד. ואנחנו, שההווה שזכינו לו עם עמיד ישראל שלנו, היה הרבה יותר מדי קצר, לפחות מוצאים מעט נחמה בידיעה, שהוא חלק בלתי נפרד, מהעבר של כולנו, וימשיך להיות חלק מהעם הנפלא והמאוחד הזה לעד. אז כן, אפשר לפגוע בנו פגיעות קשות, אבל הביחד הזה, ששרד את כל מה שעברנו כיחידים וכעם, הוא נותן לנו את התקווה ואת הכוח להמשיך הלאה, ואף פעם לא נשבר.
הזה הוא התחלה בדף חדש אתה נוגע ביום הזה תישא תפילה תדע שיש מי ששומע אל תוותר מיד ויש לך מרחק ללכת אל תוותר מיד אם לא היום אולי עוד שנה היום הזה הוא התחלה תחשוב אתה יכול אחרת והתשובה לשאלה בתוך החיים מסתתרת אל תפחד עכשיו כי לא עבדה לך הדרך אל תפחד עכשיו גם אם חלפה עברה עוד שעה אתה ראשון בעצמך אתה בחרת ביום הזה הניצחון בעצם זה שלא נשברת אל תתייאש עכשיו האמונה אותך שומרת אל תתייאש עכשיו גם אם חלפה או עברה עוד שעה שיכול לקרות, כאילו אתה בחופשה, אתה נמצא במשהו שאמור להיות שמח, טוב. איטליה, נופי הירק והמים, שלוות אלוהים. הטלפון הסלולרי של יעקב לוי מצלצל. אמרו לי שלום, אתה אבא של לוי, אמרתי להם כן. וישר הוא התחיל לצעוק מה קרה לו, מה קרה לו. זה ברמה של 5 שניות שיחה. פתאום אומרים לך תודה הכי קשה ששמעת בחיים. ואתה לא יודע מה לעשות. אמרו לו שהוא נפצע אנוש, אז הוא אמר, אז הוא ישרוד, יהיה בסדר. אז באותה נשימה היא אמרה לו שהוא לא שרד. ועכשיו לחכות 15 שעות עד שנגיע לארץ. לוחם צה"ל, לצערנו, נהרג אתמול אחר הצהריים מירי צלפים. התקרית החמורה ביותר מאז מבצע צוק איתן. איך שהגעתי כבר הייתה מונית ונסענו לראות את אביו. תגיד לי איך לעצור את הדמעות. הייתי מקבלת אותו בכל מצב, מטפלת בו כל החיים, רק לא בארון.
ונשקתי וחיגגתי, והיה לה חולות על הגבות, והיה לה מצח, קצת על השערות, שר הקצוץ המאמן שהיה, פשוט ניקיתי לו את החולות מהפנים, חיבקתי ונשקתי אותו, ו... הלב מתרסק. התלפץ לרסיסים. מנשק אותו בעיניים היפות, באף הפה, במצח. אפשר להפסיק. זה לא משהו נורמלי, זה לא משהו שאמור לקרות. ו... כשזה קורה לך, אז... כאילו, אתה לא מדמיין, זה בדיוק הסיטואציות האלה שאתה אומר, אין לי, לי זה לא יקרה, כאילו אין מצב. אביב הוא היה פשוט מפקד, כאילו... מפקד. תמיד היה שם בשבילנו. אתה יודע שהוא שמה, אין לך דאגות, כאילו, זה שגר ושכח כזה, זה... חבר, חבר אמת. שלא משנה מה, הוא יש שם משבילך. תמיד כשהוא היה מתעצבן עלינו, אז זה היה מתנפח לו פתאום פריד, והיינו צוחקים על זה. ואז הוא ישר היה צוחק איתנו על זה. בשטח, בסיורים, בכל הרגעים הקשים, תמיד היה אפשר למצוא איזו נקודה של צחוק, או איזו נקודה שאפשר לדבר איתו. היא שמעה כזה הקל. מעבר לזה שהוא המפקד, הוא היה גם חבר, והוא עזר לי בדברים לא רק בצבא, גם בבית. התחילים כביכול להבין מה קרה, אבל לא באמת להקל את זה. זוכרים, זוכרים את אביב, זה הכי חשוב. כל הזמן מזכירים אותו גם בפלוגה עצמה. אני עדיין בפלוגה. הוא היה אח באמת מושלם. אהבתי אותו כל כך, ופתאום פשוט לא נמצא, ואתה צריך להתרגל לזה. וזה הדבר הכי קשה שאפשר לחשוב, שהוא לא יהיה יותר. חלמתי את אביב. חלמתי חלום טוב, שהוא כמו שהוא תמיד היה חוזר הביתה ומחבק ומנשק ו... משהו גם חייך המון בחלום. אתה חולם על הילד שלך? זה כמה רגעי אושר כאלה של חלום מתוק כזה, שכאילו הוא באמת איתך. אני מדמיין אותו כל הזמן מסתובב בבית. כשהוא היה קטן, הוא היה ילד מאוד מאוד שובב. היו לו עיניים גדולות כאלה, מדברות. הוא היה מנהיג מלידה, עם הצניעות שלו וה... שקט הפנימי שלו, הוא ידע תמיד למשוך אחריו את כולם. לאורך הים, אין גלים, יש עולם. משפחת לוי שווה אל אהבתו הגדולה של אביו, הים. התמונות שוות ועולות, אבל אביו לא יגיח יותר מתוך הגלים עם הגלשן. הוא פה. הוא לא נעלם. אולי הוא נעלם מבחינה גופנית ולראות אותו מול העיניים, אבל בהרגשה הוא איתי והוא תומך והוא אוהב ואני מרגישה אותו. וכמה אני מתגעגעת. הייתי מביאה לחיבוק, כאילו... לא עוזבת אותו. לא עוזבת. מאז שאביב נהרג, ועד סוף חיי, אני אמשיך לכאוב את הכאב הנורא הזה. שזה לא יעזור אותי בנצח. השיר הזה מוקדש לאחי אביב ולכל הלוחמים מכוחות הביטחון, שבזכותם אנחנו יכולים לחיות בארץ האהובה שלנו. קצר פה כל כך האביב. יש רגע קצר בין הדר לניסה, שהטבע צורל בכל פה ושופע חיים
ככה בי. קצר וחטוף ושובר את הלב לחשוב שהוא תכף ידח מבטו רק נפקח אך התחיל עליו לב רק ניתן לי ותכף נלקח רק ניתן לי ותכף נלקח סוער בסופו כבר כתוב בעלי ניצנה אבל הוא מסתחרר כפרפר במופו וחמו הוא נצחי בעיניו קצר וחטוף ושובר את הלב לחשוב ש שרק הוא לא עד כמה קצרים החיים החיים הקצרים שניתנו לו אני מתכבדת להזמין לבמה את מקהלת יתומי צה"ל לשיר עם הראל סקאט את השיר ילד ואבא ואמא שמש שוקעת כשמטוס בשמיים עובר אתה שם וכל אלה שומר מלמעלה שכלום לא יהיה כאן חסר וכשגשם ראשון מגיע והלילה אפל ומוכר אתה שם וכל אלה דואג מלמעלה שלא יהיה לנו כאן השמיים נעולה העולם וגם הם לא יפרידו בינינו ואני הקטר ואפשר לנסות ולחייך לאהוב וללכת קדימה ובסוף ניפגש ונשוב להיות ילד ואבא ואימא ונשוב להיות ילד
השמיים ואולי העולם וגם הם לא יפרידו בינינו ילדי הקטן ואפשר לנסות ולחייך לאהוב וללכת קדימה ובסוף ניפגש ונשוב להיות קהל נכבד, התקווה. כל